מזל טוב לאיציק, האדם היקר לנו בעולם. האיש והאגדה, מפעל הפיס של חיינו. איך נסכם 60 שנה של אדם כה מופלא? כמעט בלתי אפשרי, שהרי יש מאחוריך שובל הישגים וסיפורים מעוררי השראה, פליאה והערכה. ובכל זאת ננסה להתחיל מן ההתחלה. כתינוק, עורך המעידים שהיית זהוב שיער ויפהפה. משכת תשומת לב ניכרת עד כי חשבו שאתה ילדה, כך אמך אהובה פני אומרת. בהמשך, תמיד היית גבוה מכולם, ילד גבר כה חכם, מצויד בכוחות ובכלים לכבוש את העולם. נולדת בקריית שמונה, ובהמשך גרת עם עורך בפרדס קץ במעברה. בגיל 9 בנית להם בית, זוהי האמת לאמיתה. נולדת ילד איש מכורח המציאות. החלטת לקחת את הגורל בידיים ולצאת מחיי ההישרדות. הבית הצנוע שבנית בשתי ידיך הלך וגדל עם השנים לבית רחב ממדים, ועד היום אתה מטפח אותו בשיפוצים ובתיקונים. כבר אז היה ניכר שהלב שלך עשוי זהב, שהרי תמיד הקרבת עצמך למען אחרים, ועל כך אפשר לכתוב ספרים ואפילו רבים. אהובנו היקר, אתה זן אדיר בין הבריות, בעל אופי ייחודי עם נשמה גבוהה ממש כמו באגדות. לימים התחלתם לפתח את העסק המשפחתי בבורות הסיד, ועבדת עם אביך בחברת איוש ובניו. הייתם בלתי מנוצחים מבחינת היקפי המחירות, כבשתם כל עיר ועמלתם בדם, יזע ודמעות. היו המון לילות לבנים וקרים, ולכן נהגת במסעית והתכסית בעיתונים. ואז הגיעה העת להתגייס. לשורת חיל האוויר אתה מצטרף. אך כמובן שללא איציק העסק דואך, ולכן החלטת לשלב אותו, ועוד איך. איציק כמו איציק מבין עניין, לא פרייר, וכשצריך הוא שחקן. מוציא גימלים מהצבא כדי לעמול קשה בעבודה. לימים החלטת לפתוח עסק עצמאי, איציק וצורי חומרי בניין. כמובן שכל מה שבאת איתו במגע הפך לזהב, שהרי אתה בכל מקצוע הכי תותח ובכל מצב. עם מוסר עבודה שאין כמותו, העסק צמח ואתה איתו. איציק וצורי הפך לשם דבר, עליו ידעו כל מכר וכל זר. כעת מספיק לדבר על עבודה, בואו נספר איך הכרת את אמא הנסיכה. הכל התחיל בתקופת התיכון, הייתם נערים והכרתם דרך האחים. יום אחד הסעת בטנדר הרבה חברים, אמא ישבה לצדך ואמרה, חדל דיבורים. סיפרה שזהו יום הולדתה, ועל כן מגיעה לנשיקה. אתה כמובן נענית לבקשתה בחיוב, וכל השאר כבר לא חשוב. הרומן הצעיר הפך למגובש, ומשם הגעת לחתונה, כולך נרגש. הייתה זו חתונה מהסרטים, לא תאמינו, אבל היו 1,000 אורחים. לימים נולד רועי בחורנו האהוב, הפכת לאבא לראשונה, ועשית זאת במיומנות והנאה רבה. היית כבר אז אבא ובעל מדהים, מחתל, מחבס, מקלח ולוקח לאין ספור טיולים. אין דבר שרועי שלנו לא קיבל, שהרי אם לא נתנו לו שוקו, בכל הארץ היה בוכה ומתגלגל. ואחריו הגיע עומרי הנסיך. היה מתוק ושובה לבבות. בכל הזדמנות אהב להחביא את המפתחות ולגרום לכולם לשגעות. ולכינוח הגיע סוף סוף בת, כמה נחת. סתיו הייתה תינוקת טובה ומקסימה, כילדה רצתה לדעת הכל. נדבקה לאבא שלה ובגדול.
אהבה להשתתף בשיחות המבוגרים ולקחת חלק בכל פעילות ובטיולים. בהמשך תחזקת למופת את העסק והמשפחה ולא פספסת שום אספת הורים או מסיבה. אתה ואימא גרתם באואזיס ברמת גן, ואז השתדרגתם לרמת אפעל וגרתם בבית קטן. תחילה התגוררתם ברחוב תדהר, ולבסוף עברתם לביתכם הנוכחי והמוכר. תמיד אהבת לבלות עם החברים ולהיות באקשן, והעבריינים לא הצליחו לקבל ממך פרוטקשן. עד היום אתה נרגש מספורט אקסטרים, אוהב ים, אטרקציות, ובוודאי שאופנועים. כמובן שעל אופנוע הים לעולם לא תוותר, שהרי צעיר לנצח תמיד תישאר. תמיד היית ישר כמו סרגל, מי שניסה איתך אלימות, קיבל בראש מקל. תמיד היית איתן וחזק, עם שכל מבריק ושנון כמו ברק. אתה אהוב על אנשים, את איציק דדון כולם מכירים, שהרי כולם אותך מעריכים, בשל טוב הלב והיושרה אותך מעריצים. נדיב אגון, חם ורגיש, עם רוחב לב עצום, ותמיד לכולם נגיש. וכמובן שאצלך לארח, זוהי מילת המפתח. יפה תואר ורב כישורים, מלא בידע בכל התחומים. את הוריך חיבדת כמו בן לתפארת המדינה. החל מהיותך ילד ובכל תקופה ושנה. בכל הזדמנות עזרת ותרמת מעצמך, הן בהסעות לאירועים, לרופא ולקופת חולים. כל זאת עשית באהבה ונתינה אינסופית, למרות שקיבלת מדי פעם מכות בכפית. ושלא נשכח שזו הסיבה שהתגייסת לפנימיה צבאית. עוד כשהיית נער והרבה לפני המסעית. חשוב לציין שבטכני היית המצטיין, שהרי אין עליך בסדר וארגון, לכן תמיד על כך קיבלת פרגון. כמובן שזה הזמן להזכיר שלימים הקמת את איציק ורועי, והעסק הוא הדבר האמיתי. העסק המצליח הפך ממש לאימפריה, שהרי את ניסיונך וחוכמתך לא ניתן ללמוד בשום אקדמיה. עבורך זהו עושר גדול לעבוד עם הבנים, והרי שרועי ועומרי עושים חיל וכה מוכשרים. תמיד היית מסודר בצורה מדופלמת, כל שידה ומגירה בעסק מדוגמת, עם קלסרים כמו חיילים, וכל העובדים מרוצים. עם השנים חיתנו את סתיו, ביתנו הקטנה והאהובה, וההתרגשות הייתה בעיצומה. שהרי סתיו תמיד בלבך, ולאבא שלה היא כה קשורה. איזה מזל שהחתן מצא חן, ואפילו הפך לשכן. את יוני אנו מכירים שנים, ואתם הפכתם לחברים טובים ונאמנים. יש שיגידו שאותך יוני מזכיר, ואולי זו הסיבה שכה שמחתם להכיר. היום מחתן יש לך חבר לחיים, שהרי ביחד אתם מבלים וגם לעומק משוחחים. במהלך השנים הרבנו לצאת לטיולים, אין משפחתיים, ואין עם חברים.
לאורך כל השנים הייתם מוקפים בחברים. אותך ואת אמא כולם אוהבים, ובחברתכם כולם רוצים. אך תמיד היית נאמן לאותו גרעין, החברים הכי קרובים, אשר יחדיו הרביתם לחגוג, לטייל ולעשות אירועים. אי אפשר שלא להזכיר שכל אירוע ביוזמתך הופך להפקת העיר. טסת עם אמא אהובתך בכל העולם. טיילתם את הארץ ונפשתם עם כולם. גם עם המשפחה, גם איתם העבודה, וגם איך לא, עם כל החבורה. בהמשך חיתנו את רועי בננו הבכור, לבשת חליפה חגיגית בצבע שחור, ומרוב אושר היית שיכור. ואיזה כיף שגם את הקלה אהבנו לראשונה, ליאתי המתוקה הקסימה אותנו כבר מן ההתחלה. ולכן על רועי לחצת להתחתן, ואמרת כי אין טעם לחכות עם קלה שכזאת. למרבה הפלא, גם המחותנים הם אהובים שכאלה. את הורי יוני החתן וגם הורי ליאת הקלה, הוספת למשפחה בכזו קבלת פנים חמה. הרומנים לא האמינו כמה אותם שפר המזל, שרי את איציק דדון קיבלו במתנה מהגורל. וכך, המרוקאים הפכו למיעוט, שרי הרומנים סביבנו קפצו על ההזדמנות. בנימה זו נציין שתמיד היית עם חוש הומור, ולכן בכל מצב אתה משווה עצמך לחמור. מאז ומעולם הצחקת כל אדם. אתה חקיין מעולה וממש כוכב עולה. ורוממנו מכל לשון, וקדישנו במצוותיו, ותיתן לנו, אדוני אלוהינו, ואהבה את יום הזיכרון הזה. אתה מצחיק בחבורה, רוקד בכל מצב, מסמר כל מסיבה, ומחכה את ג'ון טרבולטה ברחבה. עד היום אתה באימא מאוהב, מנסה לגנוב ממנה נשיקה בכל מצב. שלה אתה מעריץ מספר אחד, ולרגע לא תעזוב אותה לבד. קוקי וקוקי ריצה, לה אתה קורא, ואת שאר הסודות לא אגלה. לפני כשנה הגיחה לעולם בלה נסיכה, שמילאה אותנו בהמון אושר ואהבה. הפכנו לסבתא ולסבא לראשונה, וכמובן שגם את התפקיד הזה אתה עושה באהבה. ואפילו בנית לנדנדה. בל זכתה בסבא מהאגדות, שהרי אתה נותן את כל כולך עבורה ובכל הרמות. היא גורמת לנו לאושר עצום, שהרי אתה סבא כה קסום. בעזרת השם ירבו הנכדים, ליאת ורועי על כך עובדים. בעתיד גם עמרי שלנו יצטרף לחגיגה, ואז המשפחה תהיה גדולה ושמחה. אז אהובנו היקר מכולם,
מאחלים לך, אבוש, שתמשיך להיות אדם כזה מושלם. רוצים שתדע יותר נחת ושלווה, ולא הכל זה עבודה. תמשיך להיות עבורנו ראש המשפחה, להשרות בקרבנו חום ואהבה, ולהיות כמובן מסמר כל מסיבה. עבורנו אתה בעל, אבא וסבא מדהים. בזכותך החיים נראים כה יפים ובטוחים. אתה ממלא אותנו בשמחה ובשלל צבעים, ואיתך אנחנו כה מאושרים. מאחלים לך לטוס יותר בעולם, לנפוש ולנוח כמו בן אדם, להמשיך ולכבוש כל יעד בו אתה חפץ, ואפילו על האברסט לטפס. אנחנו לצדך בכל מצב ובכל עת, אוהבים אותך יותר ממה שהלב יכול לשאת. אוהבים המון, אני, עומרי, רועי וליאתי, סתיו ויונילה, והנסיכה שלנו בל.